המשקפיים האלו יהפכו אתכם לטייסים. אני רציני. אני מטיס רחפנים כבר הרבה מאוד זמן, אבל בשורה התחתונה להגיע למצב שאתה שם משהו על הפרצוף שלך, ובאותו רגע אתה רואה את מה שהרחפן שלך רואה, הופך אותך לטייס. ויכול להיות שאתם רוצים להיות טייסים, או יכול להיות שאתם סתם בוגרים כמוני, ואתם אומרים, תן לי להטיס משהו ביחיית דינק. אז המוצר הזה יאפשר לכם לעשות משהו שהוא די בלתי נתפס, הוא גם במחיר מעולה, אני אדבר ספציפית על מה זה המוצר הזה, ובגדול למה אני אישית צריך אותו, למה כל אחד צריך אותו נראה לי, במיוחד אם הוא אוהב להטיס דברים. אנחנו מסתכלים על ה-FPV headset מבית אישין, המודל שלו הוא E800D, והוא מאפשר לכם לקבל וידאו מרחפנים כמו הרחפן הזה, בזמן אמת, לפרצוף שלכם. יותר מזה יש לו עוד הרבה מאוד אופציות, כמו לדוגמה אפשרות להקליד את הוידאו הזה, וזה בדיוק מה שאתם רואים כאשר אתם רואים אותי פה מטיס בפארק. הסך הכל באמת מוצר, גאדג'ט, פסיכי ומגניב. יש הרבה מאוד גרסאות של הסוג מוצר הזה, אני אדבר למה ספציפית המוצר הזה מאוד מתאים לי, מאוד מתאים למתחילים ואולי אפילו למתקדמים. אם אתם פעם ראשונה בערוץ, אגב, אני צביקה ואני מסקר גאדג'טים כבר כמה שנים, אני יותר ממזמין אתכם להירשם אליי לערוץ, למה שלא תעשו את זה? בערוץ הזה אתם תראו סקירות גאדג'טים בדיוק כמו הסקירה על המוצר הזה, שבהם אני מספר לכם מה אני חושב על הגאדג'ט הזה מהניסיון שלי. על המוצר הזה ספציפית ישבתי כמה שבועות רק בשביל להטיס איתו רחפנים, ובסופו של דבר להגיד לכם מה אני חושב על החוויה הזאת, ואתם מוזמנים להירשם לערוץ על ידי זה שתחצו על הכפתור האדום פה למטה, ואם אתם לא רואים אותו ואתם בטלפון היד, פשוט סובבו את הטלפון, חצו על הכפתור האדום ותלחצו על הפעמון שיופיע ליד אחרי שתלחצו על הכפתור האדום. במקביל לזה אני הולך לחלק ממש מתישהו בקרוב, אני מבטיח, איזשהו גאדג'ט, ואני הולך לעשות את זה בין החברי ערוץ הפעילים ביותר, אנשים שכותבים תגובות. אני הולך לשלוף ממש מתחת לשולחן בצורה הזאת גאדג'ט ולהגיד את השם של אחד מכם. אז תכתבו לי איזושהי תגובה פה למטה אם אתם רוצים להיות בין הזוכים. אז בואו נדבר על האישין EV800D ואנחנו נעשה את זה יחד עם האנבוקסינג הכי מהיר בעולם. שכחתי לעשות כמו שאני תמיד עושה. טוב, נו. זה ההצט חברים, וכמו שאתם רואים, יש לנו אותו פה עם האנטנות שלו, הכל מחובר, הכל מוכן, אנבוקסינג מהיר, קבלים, תיק, מתנה, חוברות, ואפילו ערכה לניקוי המשקף, שזה כל מה שתקבלו פה בקופסה, אפשר להיפטר מהבלגן הזה. מדובר במשקפי FPV מסוג דייברסיטי, שזה אומר שאתם מקבלים פה שתי אנטנות, כאשר כל אנטנה מסוג שונה, למעשה מפצה לשנייה, שזה יאפשר לכם קליטה מעולה של הוידאו. הוידאו עצמו מגיע למסך שנמצא פה בפנים ונותן לכם רזולוציה של 800x480, כן? כתבתי את זה פה למטה. יש דברים שאני צריך לכתוב, חברים. תדעו, אני מסתיר מכם דברים, אני יודע. בנוסף לזה יש בטריה מובנית במכשיר עצמו, היא נמצאת כנראה בחלק הקדמי לפי מה שהבנתי, כי החלק הזה ניתן לניתוק, ותכף נדבר על מה זה אומר. אז הסוללה המובנית זה משהו אדיר, במשקפיים הקודמות שלי הייתי צריך כל פעם להטעין סוללת ליפו, ואז לא לשכוח אותה שאני יוצא להטיס. פה פשוט תטעינו על ידי חיבור מחבר החשמל בחלק הזה, יש את המטען כמובן שאתם מקבלים יחד עם הקופסה והכל, וזהו. מעבר לזה יש פה המון המון כפתורים, אבל אחד הכפתורים הכי חשובים זה כפתור הסרץ' שלא קיים בחלק מהמשקפיים מהסוג הזה. אז אם אתם לוחצים על הסרץ' הוא בגדול יחפש את השידורים שיש בסביבה שלכם, ואם אתם היחידים שמטיסים, תוך כמה שניות למעשה אתם תוכלו כבר לראות את הוידאו של הרחפן. אבל אם אתם נמצאים בסביבה שבה אתם מטיסים עם אחרים, כמו שיכול לקרות במיוחד במרוצים עם המוצרים האלו, אתם תוכלו גם באופן ידני לשנות את הערוץ או את הבנד, ואז לקבע את השידור שלכם מראש על איזשהו תדר, ככה שאתם לא תפריעו לאף אחד. עכשיו יש עולם שלם של מרוצי רחפנים בישראל, ואני בהחלט חושב שמי שרוצה להיכנס לעולם הזה, זו אחלה נקודת פתיחה. כמו תמיד אני אשם לכם בתיאור של הסרטון פה למטה, קישורים לכמה זה עולה ואיך תוכלו להשיג את זה. בנוסף, כמו כל מכשיר משדר או מקלט, יש בעיות בהזמנה של מוצרים כאלו בארץ. אני אשם לכם בתיאור של הסרטון את הטיפים שלי, לאיך תוכלו להזמין את זה בלי שיהיו לכם יותר מדי בעיות, כי יש כמה חברות בישראל שעושות את המוות לכם ולי שמזמינים דברים מחול, אז אני אנסה לעזור לכם עד כמה שאני יכול. עשיתי סקירה כבר לרחפן הזה. זה אחד הרחפנים שאתם יכולים להשתמש בו לדוגמה, אם אתם רוצים לקבל וידאו ישירות אם אתם רוצים לקבל וידאו ישירות למקלט הזה. אז אני רגע רוצה להראות לכם סט של מוצרים, למעשה שלושה מוצרים, שאם אתם תזמינו את כולם, אתם תהפכו להיות טייסים באותו רגע. לדוגמה, השלט הזה, שהוא עולה פחות מ-$75 דולר, הוא שלט שיאפשר לכם לשלוט ברחפן הזה. והרחפן הזה, בגלל שהוא רחפן שהוא מוגן מכל הכיוונים, מאוד קל לטיסה, והוא רחפן FPV.
קנו גם את המשקפיים האלו, ויש לכם סט של כל מה שאתם צריכים כדי להטיס FPV, אבל השוס של המשקפיים האלו, חברים, זו מערכת שנקראת DVR. ו-DVR לא רואים במחיר של המשקפיים האלו עד היום. זה אומר שאתם תוכלו להקליט את הוידאו שלכם, וזו הסיבה בדיוק לזה שאתם מצליחים לראות בכלל את הטיסה שלי בפארק, כי אני הקלטתי את זה בעזרת הכרטיס זיכרון שנמצא בחלק הזה של המשקף. מעבר לזה, יש פה ממש תפריט שאפשר לכם לראות בשטח את הטיסה הקודמת שלכם. אתם תוכלו להסתכל מתוך המשקפת ובעזרת המניוין להיכנס לכרטיס הזיכרון ולראות את הטיסה שלכם בדיעבד. זאת אומרת שלא תצטרכו לחכות לרגע שבו אתם תגיעו הביתה, תחברו את הכרטיס זיכרון למחשב ורק אז תוכלו לראות. וזה מדהים, חברים, בטח במיוחד שמסתכלים במחיר הזה של כל שאר הדברים האלו. אני כן ממליץ בישראל להזמין כל פריט בנפרד כדי לא לעבור את ה-$75 דולר פר הזמנה ולשלם מיסים על זה, וגם כמו שאמרתי, אלו פריטים רגישים שעושים עליהם בדרך כלל בעיות חלק מהחברות. אז פשוט תזמינו את זה יום אחד, יום למחר תזמינו את זה, ויום אחרי זה תזמינו את זה, וברוכים הבאים, אתם רשמית טייסי FPV בישראל. פחדנים? פחדנים כמוני? מעולה. גם אני פוחד להטיס את הדברים האלו. אבל שימו לב, אם אתם תזמינו ספציפית את הרחפן הזה, את ה-QX65, יש לו מצב שנקרא, מצב טיסה שנקרא סטייבל, שזה ממש טיסה כמו הרחפני צעצוע הכי פשוטים בעולם, בלי שמירת גובה, אבל עדיין עם ג'יירו שמייצב אותו, זה ממש יאפשר לכם להטיס בקלות את הרחפן הזה וללמוד להטיס. אחרי שאתם תהיו טיפה יותר טובים, אתם תוכלו לעבור למצב אקרו, שזה מה שאתם רואים במרוצי רחפנים מטורפים למיניהם, ותוכלו להטיס באופן חופשי ולהחזיק אצבעות שזה לא ישבר לכם. רשמית לי, זה עדיין לא נשבר. אז דיברנו על מערכת ההקלטה, ודיברנו על זה שיש סוללה מובנית, דיברנו על זה שיש פה הרבה מאוד אופציות ותפריטים מורכבים שאפשר להתעסק איתם, אבל בשורה התחתונה אני רוצה רגע לדבר איתכם על ההצט עצמו. ואחד הדברים היו הכי חשובים לי, זה האם זה יצליח להכניס את המשקפיים שלי פנימה. וכמו שאתם רואים, התשובה היא לא. למזלי, מסתבר שזה לא מפריע בכלל. אני תמיד חשבתי שבלי משקפיים אני לא אצליח לראות ממרחק הזה, יש לי עניין עם הראייה שלי, ובאמת יוצא מצב שאני מצליח לראות פה יותר טוב מההצט הקודם שלי, ששם המשקפיים כן היו נכנסות, ואין לי מושג איך זה. אולי זה בזכות העדשה שיש בחלק הקדמי שמגדילה את המסך, ואגב, היא מגדילה את המסך בלי שום עיוות. ואם אנחנו כבר מדברים על ההצט, אני רוצה לדבר על החלק הקדמי שלו, כי בהצט הקודם שלי היה לי ממש ספוגים פה שעם הזמן לא החזיקו מעמד. פה אנחנו ממש מקבלים בד עם מניח ספוג בפנים, אבל שימו לב, זה הרבה יותר איכותי וזה מרגיש הרבה יותר נוח על הפנים. אני ספציפית הייתי חצי שעה בכל טיסה בכיף עם הדבר הזה ולא הרגשתי לא נוח בכלל. הם הרבה יותר קלות משאר ההדסטים, בטח שבוקס הדסט, שזה הדסט גדולים בשוק, זה אומר שבסופו של דבר המשקל שלהם יותר נמוך. יש פה חלק אחד שבהתחלה חשבתי שיעשה לי את המוות, שכמו שאתם יכולים לראות, החלק של האף, וחשבתי שזה יכניס הרבה מאוד אור. מסתבר שזה לא מכניס כל כך הרבה אור, וזה עדיין סבבה להטיס עם זה, וזה אפילו מאפשר לכם לראות קצת את השלט, שזה בהחלט יתרון אם אתם מחפשים איזשהו מתג, וכפי שאתם תלמדו ברגע שאתם תזמינו את הכל, יש כמה מתגים שאתם לא תמיד תמצאו אותם הכי מהר, כמו לדוגמה מתג החימוש, ככה זה נקרא, שאתם רוצים להתניע את הרחפן שלכם. למה אני בלי משקפיים? עוד שוס שיש במוצר הזה, אם לא הספיק לנו העובדה שבאמת יש פה כל כך הרבה דברים, כולל DVR, זה העניין הזה שאתם באמת יכולים לפרק את המוצר. שימו לב, אני יכול פשוט להוציא את החלק שאני שם על הפנים. אז אם אתם סטרילים כמוני, או פשוט לא רוצים שאנשים ישימו את זה על הפרצוף שלהם מאיזושהי סיבה, אתם יכולים לפרק להם את החלק הזה, ואז יש להם ממש מסך שהם יכולים להסתכל ביחד עם עוד כמה אנשים על המסך הזה. ועוד שוס שיש פה זה כניסת חצובה. אז אתם יכולים להתקין את זה על חצובה, כולם יכולים לבוא להסתכל, ממש אדיר ונחמד. הנה המחבר של הכניסת חצובה, ופשוט מה אני אגיד לכם, אני מאוהב במוצר הזה, באמת, אני חייב להגיד, אני בשנייה פשוט זנחתי את ההצט הקודם שלי, אני שומר אותו למקרים שבהם מישהו יוצא לבוא איתי להטיס ואני אביא לו להסתכל, אבל בשורה התחתונה באמת שהמוצר הזה מדהים. אפשר לראות פה את האינדיקציה, נורית הלד שתגיד לכם מה המצב של הסוללה, אם זה פועל או כבוי, האם כרגע אתם בטעינה או הטעינה הוא שלמה, וזהו נראה לי, נראה לי שזהו. סך הכל מוצר מעולה, מצוין, אני מאוהב בו. אם אתם מתחילים או רוצים להתחיל בטיסה של רחפנים מקצועיים בעולם המרוצים, אבל רגע בתחילת הדרך, או אפילו אתם יודעים מה, אתם צריכים עוד הדסט, אחד שיודע להתפרק, אחד שאתם יכולים לשים אותו על חצובה, אחד עם עוד דייברסיטי כגיבוי לעמדת קרקע, כל דבר, המוצר הזה בהחלט מוצר מעניין. זה האישין
EV800D, והפעם לא הסתכלתי למטה שאני אומר את זה. אני מקווה שנהנתם רגע מהסקירה הזאת, כמו תמיד אני רוצה להסתכל על עוד סקירות שיש לי ממש פה לידי. ואם אתם אמיצים, אבל אם אתם באמת אמיצים, צפו בסקירה הזאת באנגלית על ידי לחיצה על הכפתור הזה פה למטה, וכמובן תירשמו אליי בערוץ רוטרדיל, ותירשמו אליי פה לקופטר דיל. אני מקווה שאני רואה אתכם בסקירות הבאות, כי יש לי אחלה סקירות בדרך אליי. אני הייתי צביקה, יאללה ביי.